אהלן, שלום לכולם, אנחנו בשידור. עוד מעט אורה תצטרף אלינו. יש לזה בעיה למבחינת להתחבר. טוב, מוגזם. תקשיבו, שנייה, משהו חשוב לגמרי. שמתי פוסט בקבוצה שכתבתי לכתוב אני, מי שרוצה לקבל לינק לשידור. אז בחור בשם יוחאי התחיל להגיב שאני פשוט מוחק את התגובות שלו כי יש גבול לטמטום. כשאני עושה פוסט ואני כותב אגיבו אני, מי שרוצה לסרף השידור, הכוונה היא לא אגיבו אני וירד אליכם מבול של דולרים. הכוונה שבמקום שאני נגיד סתם כבר צריך לקחת כסף לקבוצה כזאתי, שבעתיד המאוד קרוב ככה יעבדו קבוצות פייסבוק, כי הקהילות עצמם, רוב הקהילות, זה לא כמו שלי יש חברה ואצלי זה מיתוג, זה מה שמתפרנס בעל הקהילה. אז במקום שצריך לפרסם מאומן, אתה יכול להיות סוג של לעבוד על אלגוריתם של פייסבוק, ואתה סוג של כותב, תגידו אני. עכשיו גם בכלל כתבתי הכנות פסיביות, כי על זה אנחנו הולכים לדבר, אבל זה כמובן הרבה מעבר לזה. וככה זוכים לחשיפה בפייסבוק, ברגע של הרבה מעורבות יש יותר חשיפה. ואז הוא כתב, מזלזל באינטליגנציה של אנשים, אין פה שום זלזול באינטליגנציה, פשוט ככה עובד פייסבוק. ולמרות שהסברתי, הוא לא הבין, ועדיין המשיך להתנצח, ואני לא מבין למה בכלל שמישהו יגיב על פוסט כזה. טוב, עכשיו כל מי שיגיב, אני אשלח לו לינק, להצטרף, כי אחרת פשוט הוא לא יקבל את זה. החשיפה של שידורים חיים היא מאוד מאוד מוגבלת, ומתי שאני עושה זה לא בגלל שאני אני אלה בצד זמן, אלא באמת שגם יגיע לאנשים, כי הולך להיות באמת מעניין. ואוקיי, אפליקציה התקנה. בואו נראה שנייה שאורה נכנסת. ידיים לא נכנסה. שנייה. אני אגיד פה למי שאני יכול, כי אני לא יכול גם להגיב לכולם. כל מי שיגיב מוזמן לרשום, היי, מה המצב, מה קורה. אני ממש מקווה שאני יכול להמשיך את השידור הזה ושאולה תוכל להיכנס. אני לא אצטרך לעשות את זה מהנייד, כי זה הרבה פחות איכותי. אבל זה ממש ירחד מעניין ורלוונטי גם להמון אנשים שהם שכירים. וזה משהו שרלוונטי לכולם, כי כולנו מושקעים בבורצה. הפנסיות שלנו מושקעות בבורסה, וכדאי מאוד לדעת מה עושים עם הכסף הזה, כי יש גם אופציה לנהל את הכסף הזה באופן מנוהל, באופן אישי, ואורה מבינה לא רע בכלל בעניין. אז כבר יש לנו שיש אנשים בשידור, אני שנייה אשתף את זה גם בדף שלי, אני מה זה מקווה שהיא תוכל לזה, טוב אני אחכה קודם כל לפני שהיא משתף בדף שלי, שהיא תוכל להצטרף. איזה בסה, מה עושים? שנייה. כל שאני צריך לפתוח שידור זה מהנייד. זה קצת מבאס. בוא נצא שנייה בדיקה. אני שנייה עוד שם את הלינק. פרויקט לי לייב, למה זה רושם, זה לא מופיע פה. חברים, שנייה, אני אצא צריך את אור השידור. טוב, מקווה שתצליח להצטרף, ברוכים הבאים מי שפה, היי, מה קורה, מה המצב,
היום אנחנו עדיין אורה, בכל מקרה יהיה תראיין לי את האם לא, זה יקרה פשוט מהנייד שלי, זה לא דרך התוכנה. הולכים לדבר על השקעות פסיביות, שזה לא כמו שזה, אתם מכירים את זה, בוא, הנה היא פה, היא פה, היא פה, אני רואה אותה, יש, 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 זה הצליח. כן. זה הצליח. וואו. איזה כיף. מה קורה? בסדר, אני אשמע, סורי, זה... נראה, שמים לנו יותר מדי הגנות על המידע במחשב, אז... את נמוכה מדי על המסך, אז או שתתרומי טיפה או שאתה מסלמה, תורידי טיפה למטה. איזה כיף שצריך להתחבר, כבר התבאסתי על זה שאני צריך מהתחלה להתחיל את השידור. לא, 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 זה בסדר. עשור בהייטק, אם לא הייתי מצליחה, הייתי מתבאסת על עצמי ממש. מגניב. טוב, אנחנו מדברים פעם ראשונה תכלס, כי רק התכתבנו מה שאני כבר לא זוכר. לא, דיברנו קצת בטלפון האמת. זה היה כל כך מזמן, השידור הזה דרך כלל נדחה כמה פעמים. נכון. ואת יודעת שהוא היה צריך להידחות שוב, כי האינטרנט שהיו צריכים להתקין לי, לא התקינו לי, אני שדל את זה מהסלולר, והמזל שבמובייל, האפלוד הוא נורא גבוה. אז אין בעיה לעשות שידור, למרות שהדאונלוד נמוך. אז לא רוצה לדחות את זה שוב, אמרתי, יש גבול לדבר. למרות שאני רואה למטושטש. דווקא אני לא אותך טיפה מטושטש, אבל זה עיקר שומעים אותנו טוב. אוקיי, סבבה. טוב, אז קודם כל אני שנייה אשתף את זה, מוזמן אשתף את זה בקבוצה שלך, בדף שלך, אם תלכי שנייה לחשדניסטים, תראי את השידור בקבוצה, אני גם אשלח לך לינק לפייסבוק. אוקיי. אם אני רוצה בוואטסאפ מישהו, אני יודע במה, אני שנייה אשתף את זה גם בדף שלי. את רואה שלחתי לך את השידור? כן, אז כאילו... זה פשוט, את יכולה פשוט לא להיכנס לקבוצה לשתף את אותו צ'אר, או שלקחת את זה בתור לינק. אם את לוחצת על השידור בקבוצה כפתור ימני, יש לך כזה כמו show link, או זה נקרא... איך זה נקרא? קבוצה, לך לינק לפייסבוק. show video URL. אתה מראות את מי שרדה במה, ושנשתף את זה למדף שלי. כולכם דרך אגב מוזמנים שתקשו את זה למשהו שרלוונטי למלא אנשים, גם אם אתם לא מוזמנים, זה לא מתאים. אם את לוחצת על השידור בקבוצה כפתור ימני, יש לך כזה כמו show link או אבל אני אצא מהלינק, כי אני שומעת כפול וזה מדריך אותי. כן, כן, אני שומעת כפול. משהו שאתה גם תראה מלא אנשים, גם אתה לא... טוב, יאללה, בואי נתחיל, יאי, לא? קודם כל, שאלו, כתבתי יש שידור עם אורה אריאל, אז כתוב, מי זה אורה אריאל? זה, שמתי לינק לאופטימית. כן. אני אספר לך, קודם כל אני כבר חבר שלך בפייסבוק לדעתי כמה חודשים, וקופצתי מדי פעם על הפיד, כמו כל אחד, ואת קודם כל מיני דברים שקשורים להשקעות וניהול כסף, ואז קפץ לי פוסט שלך, שאני אשים אולי לינק לפוסט אם יש לי את זה, שאת ובעלך פוטרתם מהעבודה, ותכף זה לא היה אכפת לכם. כן, יום השעשע. כן, וזה פוסט שזכה להרבה תגובות, ובעקבות זה גם משך את עוצמת לב שלי, בסופו של דבר זה היה פוסט מאוד שיווקי, אם אני חושב על זה. אני אשים פה שנייה לינק לפוסט, שאנשים יבינו על מה נדבר. אז זהו, בואי ספרי קצת על עצמך, מה את עושה, ולמה בעצם את כאילו מומחית, אתה יודע, יש שם המון מומחים לכל מיני דברים, זה סוג של מקצוע חדש להיות מומחה. אני צריך אני מומחה לאיזה... אני פחות הייתי מסבירה את עצמי כמומחית, אבל אני חושבת שכל בן אדם שהגיע לאיזשהו משהו יכול ללמד אחרים איך להגיע לזה. לגמרי. מה שקרה שבאמת לפני כמה שנים התחלתי להתעניין בנושא הפיננסי. התחלתי להבין שאוקיי, יש משהו יותר טוב לעשות עם הכסף מאשר פשוט לבזבז אותו כל הזמן, או להיכנס למינוסים ודברים כאלה. אז למדתי לאט לאט איך להתנהל נכון, איך לעבוד עם איזשהו, לנהל את ההוצאות, ההכנסות, לעשות סדרי עדיפויות בהוצאות שלי, ואז ככה נוצר מצב שהיה סכום
די מכובד כל חודש, שנשאר כחיסכון. אמרתי, אוקיי, בוא נראה מה אפשר לעשות עם החיסכון הזה, כי בטוח יש משהו יותר טוב מאשר לשים אותו בבנק. ואז התחלתי ללמוד להשקיע. אז בהתחלה למדתי על שוק ההון, ואחר כך התחלתי ללמוד יותר ויותר על, גם על עולם הנדל"ן, ועל בכלל עולם ההשקעות ועולם הפיננסים בכלל, וגיליתי שלא רק שזה עולם מרתק, זה עולם שמאפשר לי לקנות חזרה את הזמן שלי. שנייה, בת כמה את היום, אפשר לשאול? 31. ואת אומרת, כאילו, זה סוג של חלום, אנחנו עוד פעם, אני, כאילו זה קבוצה של יזמים, אז תמיד יש את כל הקורסים לזה, בוא תבנה חנות באיביי, בוא תעשה ככה, והכסף יתחיל לזרום. אז פה זה קצת שונה. לא צריך איזה כישורים טכניים או דברים כאלו, אלא צריך כישורים של הדעת להשקיע במקום הנכון, לצורך אני אעשה בנדלן בארץ, נדלן בחול, השקעות בבורסה, זה לא איזה עסק שצריך לדעת להשקיע בו ולנהל אותו, לא צריך עובדים, אלא לדעת איפה לשים את הכסף שיש לך. נכון, האמת היא שאני נורא אוהבת לחלק את ההכנסות הפסיביות לשתיים. יש בעצם שני סוגים, סוג אחד זה באמת כשמשקיעים כסף, והסוג השני הוא כשמשקיעים זמן ומאמץ. אז באמת הסוג הראשון, להשקיע כסף בשוק ההון, בנדלן, כן יכול לייצר לי הכנסות פסיביות, והסוג השני, כשאני יכולה לייצר איזשהו עסק שירוץ צורה אוטומטית, כמו באיזשהו שלב, כל הנושא של האי-קומרס, ושבסוף יש איזושהי חנות שמוכרת, ואנחנו פשוט משלמים משכורת למישהו שינהל אותה, ולוקחים את הרווחים לעצמנו, זה נהיה גם פסיבי. יש יתרונות וחסרונות לשני הצדדים, אבל... שזה בערך כמו לפתוח חנות, ולנהל את החנות נכון, ואז לקחת עובד שיעבוד בחנות, ואז זה גם סוג של עסק פסיבי, זה ככה עובד כל עסק, לצורך העניין. נכון, נכון, לחלוטין נכון, כאילו זה עוד דרך עסק, העולם גם היום אפשר לי להשיג הכנסות פסיביות מקורסים דיגיטליים, מספרים דיגיטליים, זה... לגמרי. אבל זה או שאתה מייצר משהו, או שאתה קונה משהו. אני עכשיו אביא רעיון למישהו לעסק שאני עכשיו מתחיל לעבוד. לבריאות. תודה. גם דוגמה. ואני מתוך שאף אחד לא יעשה עם זה יותר מדי, הייתי עושה את זה עם אפליקציות, להגדיל עמודי אינסטגרם, נגיד ל-20-30 אלף איש לבריאות, בכל מיני נישות. כנראה אלרגיה למשהו. אולי חתולים יש שם, לא יודע, יש לך חתול? לא, יש לי ארנבת. ארנבת, טוב, אוקיי. כן, היא פה יושבת לידי, אני... הוא יכול לתת את המצלמה אחר כך, שתסתכלו. לא ציפיתי לתשובה הזאת, יש לי חתול, לא יש לי ארנבת, סבבה. לא, יש לי ארנבת. יושבת מבסוטה בוהבי. אז דוגמה לעוד עסק פסיבי שהוא כאילו צריך זמן, שוב יש לי המון, יש לי המון עסקים שהם כאלו, וחלקם אני עדיין מעורב, חלקם כבר לא, אבל סתם דוגמה, עסק פסיבי של רעיון, לגדל חשבונות אינסטגרם בנישות מסוימות, ולמכור אותם. עכשיו, אני קניתי לא מזמן חשבון אינסטגרם עם 20 אלף עוקבים בנישה של כלבים ב-150 דולר. כמובן שאני אתמחר את זה גם יותר. מי שיודע איך עושים את זה באופן פסיבי, כי יש המון תוכנות הזה גם אוטומטיות, גם אתה יכול כך עובד נורא בזול, זה גם יוצא בסופו של דבר הופך להיות עסק פסיבי, כי אם אתה יודע לעשות איזה סוג של אוטומציה, אבל מה שאני רוצה לדבר איתך לא על העסקים האלו, כי זה יש הרבה, אני גם מבין בזה ויש גם הרבה מוכנים, אנחנו רוצה לדבר איתך על העסקים האלו, של השקעות בבורסה, שאנשים אין להם מושג בזה, ואחד מהם זה אני, השקעות בנדלן, שאנשים אין להם מושג בזה, באחד בחול, ואחד מהם זה אני, ואני חושב על זה, אני מאוד טוב בלהכניס כסף, אבל אני לא יודע להשקיע כסף בכלל, שזה שונה, נכון? זה שונה, ואני חושבת שבאיזשהו מקום חייבים את שניהם, כלומר, אתה צריך לדעת להכניס את הכסף, אבל מצד שני אני מוצאת שהרבה מאוד אנשים עובדים מאוד קשה רק על החלק של להכניס כסף, ועובדים הרבה מאוד שעות בשביל הכסף עצמו, אבל משקיעים מעט מאוד זמן בלגרום לכסף לעבוד בשבילהם. אז שנייה, קודם כל, אצלי כאילו אני יכול עכשיו לא בכלל להשקיע, יש לי את הנכסים הפסיביים, האלו שנדברת עליהם, אבל יש עוד השקעות שהן, כאילו זה השקעות שאני מדבר עליהן לגמרי, עדיין, אבל אם אני סתם גם מנהל איזה משהו, עדיין צריך להקפיד לשים לב, אבל אם יש נגיד משקיעה בנדלן, בחול, ויש לך חברת ניהול שמנהלת את זה, מפרישה לך אחוז, את לא באמת צריכה להתעסק עם זה, נכון? אני פעם בהם שולחים לי עדכונים במייל, ופעם בשנה יש להגיש דוחות מס. או איזה חברה. זה בערך פה זה נגמר.
או איזה חברה שעכשיו שלחו לי, חברה מתאילנד, ששתי חבר אמריקאים, אולי את מכירה אותם, לא זוכר איך קוראים להם, שפרסם אותם בחור בשם נמרוד, את מכירת נמרוד מהקבוצה של הנוודים דיגיטליים? לא, באמת שלא. הוא ממש משקיע שם, קצת בדקתי עליהם, והם מתעסקים בכל מה שקשור למטבעות, כאילו בהפרשי שער ביניהם, ונותנים צפה של 10% לשער, אז הוא שם כסף, יש לך סיכון שכאילו זה לא איזה משהו מוכר, אתה יכול ליפול בזה, ואחרי זה הכסף מגיע. אז זה מה שאני רוצה לדבר איתך על הדברים האלו, שמי שיש לו שכיר, כי עסקים אינטרנטיים צריך בזה זמן להשקיע, יש איזה ידע מסוים שאתה צריך כאילו, אתה בהתחלה מפסיד זמן, כי אתה לוקח זמן ללמוד, בא לדבר איתך דווקא על הדברים האלו שאני לא מכיר, אוקיי? כל הנדלן בחול מאוד מעניין, אוקיי? בורסה, בואי... טוב, תגידי לי, מה נגיד, תני דוגמה לעסקים כאלו מהסוג הזה, שאת משקיעה בהם או את מכירה? יש בעצם, נכון היום, שלושה סוגי השקעות שאני אישית מושקעת בהם ומאמינה בהם. אחד זה באמת שוק ההון, בשוק ההון יש שתי גישות עיקריות להכנסות פסיביות, ופה אני חושבת שהשלב שמי שלא מכיר את שוק ההון, אני אתחיל לדבר קצת סינית, אבל יש משהו שנקרא השקעה במדדים, שזה אומר, אוקיי, במקום להתחיל לבחור מניות ואיפה להשקיע, זה להשקיע בכל השוק. אז נגיד, אחד המדדים המרכזיים זה ה-S&P 500, שזה 500 החברות הכי גדולות בארצות הברית. אומרים, אוקיי, לא מאמרים פה על משהו, אלא 500 חברות הגדולות בארצות הברית, אנחנו מניחים שהם יישארו חזקות, ולא כולם פתאום בבת אחת יפשטו רגל. טראמפ יהיה צריך לעשות הרבה מאוד שטויות בשביל שזה יקרה. אבל, ואז פשוט משקיעים בגישה הזאת, סטטיסטית לאורך הרבה, בטווח הארוך, זה הדרך הכי טובה לעשות כסף בבורסה. שזה אומר, זה אומר טווח ארוך, כמה נגיד, אם לוקחים 30 שנה אחורה, כמה זה עושה ממוצע בשנה, סתם דוגמה? משהו כמו 9-10% בשנה. שזה המון. זה המון, כן. זה המון, כי בסוף הגרפים של הבורסה, הם הולכים, כאילו יש עליות, יש ירידות, מי שטיפה עוקב אחרי הבורסה יודע ש... באמת בחודשיים האחרונים זה היה חתיכת רכבת ערים מטורפת, אבל באמת יש עליות ויש ירידות, אבל המגמה הכללית היא למעלה. אז נכון שיש, כאילו בחודש האחרון הייתה ירידה מטורפת, אבל ברור לי שעוד כמה שנים זה בכלל לא יהיה רלוונטי. ולכן, אם הזמן חרור, זה לא משנה. אז כרגע זה זמן טוב להיכנס לצורך העניין. אני לא יועצת השקעות, קטונתי מי לתת פה ייעוץ השקעות. לא, את אומרת... רגע, אני יועצת לחשוב על זה שהמחירים הם במבצע סוף עונה. הבנתי. כי באמת הייתה ירידה משמעותית לאחרונה, הייתה גם טיפה קצת עלייה, אבל הייתה ירידה מאוד משמעותית בשוק ההון בחודש האחרון, מי שרוצה להיכנס זה כן. אבל זה עדיין יכול להמשיך ולרדת. ברור. עכשיו... אל תיכנסו בתוך זה שלי והגענו לתחתית, כי אף אחד לא יודע. שנייה, זה כמו בביטקוין, שהיום יש מבצע סוף, מה זה מבצע סוף עונה? מבצע בביטקוין הוא היה 20,000, עכשיו 3,500. אבל אף אחד לא... אבל ספציפית לגבי כל הנושא של המטבעות דיגיטליים, פה אתה משקיע בעסקים, בחברות שיש להם לקוחות ויש להם הכנסות שוטפות. בביטקוין אתה משקיע במשהו שאולי מישהו יאמין בו, אולי לא. אז קודם כל, מה זה אולי? באפל או ב-IBM, זה חברות שתאמין בהם, לא תאמין בהם, הם מוכרות ועושות כסף. אז בשונה מהחברות האלו שהם לא יקפצו פתאום בחודשיים ב-200%, נכון. אז בגלל הסיכון יש גם את הסיכוי, נכון. אני קצת מבין בקריפטו, בשונה מהשקעות, ומי שרואה את התחום של המטבעות דיגיטליים ורואה מה הולך מאחורי הקלעים, ורואה כמה כסף מושקע מאחורי הקלעים, ו... אם לא יהיה איזה התאחדות עולמית של ממשלות להפיל את המטבעות הדיגיטליים, בטווח על החוק, אומרים שהביטקוין יש שם 100,000, לא משנה כמה, זה לא רק הביטקוין, יש עוד מטבעות. אז אני אתן דוגמה אישית, את יודעת מה זה ניהול, את בטח יודעת מה זה, קרן השקעות בניהול IRA, כאילו ניהול עצמי. נכון. אז שאתה לקנות ביטקוין, אשתי אמר לי, לא, אתה לא קודם ביטקוין. אז אמרתי לה, טוב, יש לי רעיון, אני לוקח את הקרן השתלמות שלי, אני הופך אותה ל-IRA, גיליתי את זה תוך כדי חיפושים, מה שאנשים עושים כדי למצוא דברים, ואני קונה תעודת סל שעוקבת אחרי מחיר הביטקוין. כן, זה בדיוק הכיוון שאני מדברת, לא להשקיע במשהו אחד, אלא להשקיע כאילו באיזשהו מדדים שאוהבים. או טופ 10 מטבעות, דברים כאלה, מה שאתה אומרת, מדדים. בדיוק, בדיוק. אז זה כיוון שהוא,
אומרים בואו נשקיע פשוט בכל השוק ולא נתחיל להשקיע בזה, בטווח הארוך זה באמת עושה את התשואות הכי גבוהות, והדרך השנייה זה השקעות שזה הדרך שאני יותר מעדיפה, מהפן הפסיכולוגי נטו, זה השקעות שנותנות תזרים. אז יש, בשוק ההון יש שני מוצרים עיקריים, שזה אגרות חוב ומניות, שאר המוצרים מתבססים על משחק כזה או אחר באגרות חוב ומניות, ויש, כל האגרות חוב מחלקות איזשהו ריבית, היום הריבית מאוד נמוכה, אז הריביות נמוכות, אם לוקחים אגרות חוב של ארצות הברית למשל, אז זה קצת יותר גבוה, ויש מניות שמחלקות דיווידנדים, שדיווידנדים זה בעצם חלוקה ברווחי החברה לבעלי המניות. ומי שמשקיע בשיטה הזאת, בעצם גם אם השוק יורד, גם אם יש נפילות, אני עדיין מקבלת תזרים כל חודש לתוך החשבון בנק שלי. כי גם עכשיו כל השוק קרה, זה לא אומר שאפל מכרה פחות אייפונים, הם עדיין מוכרים פלוס מינוס אותו דבר, יש להם אותם רווחים, ואת הרווחים האלה הם מחלקים לבעלי המניות. אז זה הגישה לגבי שוק ההון. זה את מה עצוב? שאני למדתי כלכלה 3 שנים, ואני זוכר מהשיעורים שיש דבר כזה אגרות חוב ומניות. מה אני מסליחה? נכון, תודה. מזל טוב לעדי, שיש להם הולד, אני רוצה לכתוב פוסט, לא הספקתי, עדי שהיא מנהלת פרסום שלי, יש להם הולד, אז מזל טוב, אני רוצה להגיד בשידור טוב שאשתי הזכירה לי. מזל טוב. אז מה? נקטע קורס מחרל, אז למדתי 3 שנים כלכלה, ולמדתי מה זה מניות, מה זה אגרת חוב, אולי שיעור אחד, ואני זוכר שלאגרת חוב יש כל תקופה שהיא משלמת, אבל אפילו שלמדתי את זה באוניברסיטה, אין לי מושג מה זה, אני חושב לבן אדם המוצע, שאין לו בכלל מושג מה זה, וכולם מושקעים בזה בסופו של דבר, חוץ ממני שאני לא מפריש לפנסיה, אבל כל מי שמפריש לפנסיה שהוא שכיר, הוא משקיע בזה. כל הקרן התלמוד שלך לביטקוין? מה? כל הקרן השתלמות שלך על ביטקוין, היא לא על שום דבר אחר? לא, לא, קודם כל לא עברתי, בית אני לא שם את כל הביצים בסל אחד. פשוט, אם לא שתה לקנות את זה, אז מצאתי דרך עקיפה על כסף שכבר גם לך קיים. תמסור לי, אשתך שהיא מאוד חכמה, והייתה לי את אותו דיון עם בן הזוג שלי, בסוף נתתי לו תקציב, אמרתי, זה התקציב שאתה מקבל כדי לקנות מטבעות, תהנה, אני מבחינתי הלכת, קנית איזה גדג'ט חדש בכסף הזה, איבדנו אותו לנצח. אז, וזה די בערך מה שקרה בסוף, אז בסדר, רוצה להרגיש שהוא משקיע גם. זה, הבנתי אותה. אוקיי, אז אמרת שזה דרך אחת כאילו להשקיע בקטע של השקעה הפסיבית, מה עוד יש? אז זה באמת בנושא של שוק ההון, בנושאים של נדלן, זה באמת משהו שהוא נורא נורא מוכר, לקנות דירה, לקבל שכר דירה, ויש איזשהו תזרים שוטף, אנחנו לא צריכים כל כך להתנהל או לנהל את זה בשוטף. ברגע שהמחירים בארץ נהיו יקרים מדי, אז עברנו להסתכל על שווקים בחול, שם גם המחיר יותר נמוך, גם התשואות יותר גבוהות ביחס למחיר, אז התחלנו לבחון את זה, וגם שם יש מישהו שמנהל את הנכס, הם ממש בודקים את הדיירים ועושים עליהם בדיקות רקע ומטפלים בכל בעיה שיש להם. וכאלה, אז גם בארץ, גם בחול, כאילו את רוצה להשקיע בנדלן, לא ברמה שאת צריכה לבוא, לבדוק, לקחת שכר דירה, אלא שמישהו ינהל לך את זה? בארץ זה פשוט פחות נפוץ, כלומר יותר קשה לאנשים למצוא בארץ, בכלל כל הנושא הזה בארץ הוא לא מוסדר בכלל. אני משקיעה בארצות הברית ובאנגליה, ושם גם האנשים המקומיים משתמשים בנהלי נכסים, כי יש שם חוקים הרבה יותר ברורים לגבי נדלן. נגיד בארצות הברית, אם, לא יודעת, קרה סדוד, בחורף זה כנס כאילו מטורף אם לא מתקנים את זה תוך 48 שעות. בארץ, לך תחפש את הבעל דירה ולך תרדוף אחריו שיתקן לך את זה. הוא יכול חודשים למרוח. השנייה, איך בעצם... איך בעצם, כאילו, תשמעי, אני יודע איך מתחילים לחקור, מתחילים לבדוק, מתחילים זה, אבל איך את התחלת, כי זה קצת מפחיד אפילו, כאילו נדלן בחול, בדרך כלל, את יודעת, שוב, אותי זה קצת מצחיק, אני כבר מתעסק את דברים, ואתה אומר, מה, אם אני אביא את הכסף, הוא ייעלם, אז איך בעצם, זה הרבה כסף, זה לא איזה השקעה של 1,000 דולר. נכון. איך התחלת?
האמת שלקחתי בערך איזה שנתיים מהרגע שהחלטתי שאני רוצה להשקיע בנדלן בחול, עד שמצאתי מקום שאני מוכנה, אנשים שאני מוכנה לעבוד איתם. כלומר, התחלתי לחקור כל מיני, יש הרבה מאוד הצעות, למדתי המון בדרך על איך לזהות נוכלים ואיך לזהות עוקץ ודברים כאלה, זה היה מאוד מאוד מעשיר. ובסופו של דבר החלטתי ללכת בגישה שלי, שהלכתי, עשיתי קורס, למדתי את הנושא לעומק, למדתי איך לעשות הניתוח שוק ואיך לבחור את הדברים בעצמי, למדתי כל מיני דברים שיכולים לתת לי היום בעצם לבחור את הנדלן בעצמי, ונשארתי פשוט עם החברה הזאת שעשיתי דרכם את הקורס, והם עזרו לי למצוא נכסים להשקעה. איפה עשית את זה דרך אגב? ניתן להם פרסומת אם היית מרוצה, אז מגיע להם? אני בעיה עם חברה שנקראת Family Exit, אני מאוד אוהבת אותה, מאוד ממליצה עליהם, אם תגידו שהגעתם דרך האופטימית אני אקבל עמלה, אם לא אז תלכו להם, בכל מקרה אני עדיין ממליצה עליהם. אז קודם כל תגיעו דרך האופטימית, כי האופטימית פה משקיעה את זמנה לבוא לרעיון, אז מגיע לזה, אני הכי בכיף מפרגן למי שמגיע. הנה, מה הם צריכים לעשות חוץ מלהגיד, או שיש איזה לינק? אין לי עוד איזה לינק, זה משהו שהאמת היא, אני קצת עובדת עליו. בטוב אישי שאתה עובד בצי, צריך לסגור עסקה כדי שיהיה איזה, הבנתי. נכון, אבל אני שונאת להכין דפי לחיטה, ואני שונאת לעצב, בסדר, אני עובדת על זה, אבל אני עובדת עם אנשים, והם אנשים טובים, ואני סומכת עליהם, וכל פעם כשמישהו אומר רגע, מספר, הם ישר מעדכנים אותי, אז... אז הנה, אני רשמתי, אני שם לינק ותגידו שהגעתם, יש איזה הנחה דרך אופטימית? מה שסידרתי זה איזשהו תהליך של ליווי כלכלי שהם עושים, שמקבלים אותו בחינם למי שמגיע דרך אופטימית. אחלה, שמתי לינק ושתגידו שהגעתם דרך אופטימית, יש בונוס. אחלה, אוקיי, אז למד דרכם. כמה זמן עמד בערך הקורס? מה בעצם לומדים? בוא, סתם מעניין אותי. לומדים ממש ניתוח מהמקרו למיקרו. כלומר, איך לנתח את הכלכלה באופן כללי. איך להסתכל על המדינה, איך להסתכל על המטבע שלה. האם זה משהו ש... כי בסוף גם כשמשקיעים בחול, אנחנו משקיעים במתח, נרצה או לא נרצה. יכול להיות שההשקעה שלי עולה בטירוף, אבל בדיוק הפאונד ירד, אז אני מרוויחה פחות. גם אם הסחירות עלתה או כל דבר אחר. אז זה גם משהו שצריך להבין, אז באמת להסתכל על המצב של הכלכלה, ואז על מצב הנדלן בכלכלה באופן כללי, כי בכל שוק ובכל השקעה יש איזושהי מחזוריות, ככה גם בנדלן, אנחנו התרגלנו בארץ שהמחירים תמיד עולים, אבל זה כי לאנשים יש זיכרון קצר, זה לא נכון. היו קריסות נדלן גם בארץ, היו ירידות של נדלן גם בארץ, וזה קורה בכל שוק, ולכן צריך למצוא את התזמון של השוק. ממש, זה גדול של הדלת. צריך למצוא את התזמון בזמן הנכון, כי בניגוד לשוק ההון, הכל משתנה תוך שנייה, וכאילו מה שלא תרצה, אין דרך באמת לתזמן, ואף אחד לא יודע באמת מה הולך לקרות. בשוק הנדלן יש... זה תהליך שהוא יותר איטי, אז אפשר לראות הרבה יותר בקלות את המגמות, ולראות מה, לאיזה כיוון הרוח נושבת, כמו שהרוח נושבת בארץ, לכיוון פחות. בארצות הברית שנפל הנדלן, יכלת לדעת לפני זה שהולך להיות נפילה? אני אישית לא נכנסתי לזה כאילו לפני 2008, אז אני לא יכולתי, וזה ככה חתיכת הטעיה מטורפת אם אני אגיד שכן, כי א', לא, אני חושבת ש... כשהיה את זה עוד הייתי בצבא ובכלל לא, לא חשבתי על זה, על התחום הזה, אבל בגדול מי שהיה משקיע נדלן מנוסה, כאילו היה יכול לדעת והיה יכול לראות שיש עליות יותר מדי גבוהות ולצאת מזה בזמן. כמו שיש כאלה שמשקיעים בארץ והם יוכלו לראות שזה כבר נהיה יותר מדי מטורפת ויצאו מהשוק בארץ. שנקרא ברגע שהכסף הטיפש נכנס, אז כסף החכם יוצא. הבנתי אותך. קודם כל, מי ששומע אותנו, שומעים אותנו טוב, כי אני פשוט משלם מהסלולר, ויש שם מזג אוויר קצת בעייתי, אז אף אחד פה לא עונה, יש צופים כל הדרך, יש צופים כל הזמן, יש איזה 15-20 איש בשידור כל הזמן, אז זה רק תגיד אותו, שומעים טוב, כי בדרך אגב, אתה זמין לשאול שאלות, כאילו, אחרי זה, לא תמיד יוצא לשאול מישהי שמת מתעסקת בזה, וזה, אותי זה מעניין.
אותי טוב דרך אגב? מה? אני שומעת אותך. את שומעת אותי טוב? זה קצת נקטע ככה לפעמים, אבל חוץ מזה בסדר. מדינת ישראל ברגע שיש... יש לי שאלה, אז באיזה מדינות משקיעה עם בן אדם? באסיה? אנגליה וארצות הברית. בריטניה? אוקיי, סבבה, שמעתי אסיה. כן, מה שחשוב נגיד לוודא לפני שבוחרים מדינה זה כל הנושא של המיסוי, שבדרך כלל מבטיחים תשואות מטורפות, אבל מתעלמים מהנושא של המיסוי, אז חשוב לבדוק שבאמת מה המיסוי לזרים שיש שם, ואם יש אמנת כפל מס בין ישראל לאותה מדינה, כי בישראל אחרת יצטרכו שלהם 25% מס, או 15% או מס שולי, באמת תלוי באיזה מסלול תבחרו, אבל אחרת יצטרכו שלהם מס גם בישראל, גם בחול, אני מכירה אנשים שלא חשבו על זה, לא חשבו על זה מראש, וצא להם לשלם בערך 50% מס על הרווחים, זה מטורף, וזה כבר לא כדאי. אז לבדוק תני דוגמה למדינה, נגיד, שיש את הבעיה הזאת, שהרבה חושבים להשקיע בה. אני זוכרת, נכון? איזה בסה, יש המון פעמים נתקע שידור. חברים, אתם שומעים טוב בשידור? אבל רשת והכל, אז... לא, זה אני, אמרתי לך, השידור אצלי זה מהסלולר, כי לא הסכמתי שהוא לבטא את השידור. אמרתי, יש גבול כמה פעמים אפשר לדחות את זה. הנה, עכשיו שומעים טוב. בקיצור, אם אני זוכרת נכון בקפריסין אין, אבל נכנסים לאתר של כאילו, של רשות המיסים, יש להם רשימה מאוד מאוד ברורה, איזה מדינות יש לנו איתם אמנת מס. כל מי שלא, אז לא. גיאורגיה יהיה? מה? גיאורגיה. אני לא חושבת שגיאורגיה יהיה. אני לא זוכרת הרשימה בעל פה, אני אגיד לך את האמת. אז בוא נגיד, עכשיו אני מטייל המון בעולם, נגיד היינו בגיאורגיה בטומי, היית פעם בגיאורגיה? לא, הייתי בג'ורג'יה. ואז ראינו מה הולך בטומי מבחינת תנופה, מבחינת תיירות, מבחינת פיתוח, וגם דיברנו קצת עם נהגי מוניות, יש שם הרבה שגם ישראלים, אמרו לנו עכשיו כדאי לקנות פה דירה, המחירים פה עולים בטירוף. אז לא היית כסף, בכל מקרה, אמרתי אשתי, אבל אם היינו את הכסף היינו קונים. תכלס, כי זה המחירים גם נורא נמוכים היו באופן יחסי. אבל תגיד, יש הרבה שאלות לגבי הנושא של זה. אתה לוקח את זה שהיא מדינה, שהיא לא מדינה הכי מפותחת. כלומר, אם ננסה לנתח את זה. עכשיו, צריך לבדוק גם איך המקומיים משקיעים. האם הם משקיעים עם חברות ניהול? האם יש שם הרבה חברות ניהול או מעט? כי אחרת, אם יש לך חברת ניהול שעוקצת אותך, ויש הרבה חברות שהן ככה, צערי, מנסות לעבוד על ישראלים, והיא לא טובה, או שהיא לא עושה עבודה טובה, או שהיא לוקחת לך כסף, וכל פעם אומרת לך, טוב, היו מלא תיקונים, ולא מביאים לך קבלות או דברים כאלה. אין לך לאן לעבור, או שיש לך ממש מעט מאוד אופציות, אם זאת לא הדרך. כי תחשוב, נגיד, בארץ זה לא משהו שנפוץ. קשה לך מאוד למצוא מישהו שינהל לך איזשהו נכס להשכרה, רוב הישראלים עושים את זה לבד. נכון. אז צריך לראות, למשל, את התרבות של זה, אם זה משהו שקיים. מה החוקים אומרים לגבי משקיעים? האם החוקים הם בעד בעל הדירה או בעד הדיירים? מה המדיניות מיסוי לזרים? מתי תצטרכו לשלם מס? כלומר, זה לא... בניגוד לעסקת נדל"ן בישראל, שיותר מעניין אותנו המחיר והסחירות, כי אנחנו יודעים פלוס מינוס את החוקים, כשמסתכלים בנדל"ן בחול, צריך להסתכל על יותר פרמטרים, ולראות שהם באמת מתאימים ונכונים. אני לא יודעת את התשובות לשאלות ששאלתי, כי לא בדקתי את גיאורגיה, אבל אם זה בהחלט משהו שמעניין אותך, כן, לשאול אותם ולבדוק את הנושא. מעניין. אוקיי, אמרת שתי אפיקים, אחד דיברנו בורסה, שני דיברנו נדל"ן, מה עוד? יש גם תחום שנורא מתפתח היום, שזה כל הנושא של מתן הלוואות. יש היום עולם מטורף של הלוואות עמית לעמית, אנחנו יודעים שאם אנחנו שמים את הכסף בבנק, אנחנו נקבל על זה איזה עשירית אחוז ריבית, אבל אם נבקש הלוואה, גם אם יש לנו את הכסף יושב בבנק, אנחנו נקבל 5, 6, 7, 8 אחוז, תלוי כמה הבנק אוהב אותנו. אז בעצם יש כל מיני חברות שאמרו, אוקיי, בוא נעזור לאנשים שיש להם קצת כסף פנוי, ורוצים לקבל תשואה יותר גבוהה לכסף, ואנשים שיש להם קצת יותר, שרוצים לקבל הלוואה בריביות נמוכות יותר, ונחבר ביניהם.
אז יש היום הרבה מאוד פלטפורמות, הרבה מאוד חברות הלוואות עמית לעמית, או הלוואות P2P זה נקרא. פלטפורמות ישראליות? יש פלטפורמות ישראליות, יש גם פלטפורמות בחול, והן נותנות תזרים כל חודש. הן בוחנות את האנשים, עושות עליהם בדיקות רקע, רואים שיכולים להחזיר את הכסף, הם אחראים לרדוף אחריהם. אם הם לא מביאים את הכסף, אפשר לפזר את ההשקעה שלנו, אפשר גם להיכנס בסכומים יחסית נמוכים, דעתי מ-5,000 שקל ומעלה. זה מאפשר ללכת לפזר גם את ההשקעה על פני הרבה מאוד אנשים כדי לפזר את הסיכון. שנייה, הסיכון הוא בעצם לא על החברה, הסיכון הוא עלינו, לא נכון. כאילו... חברה גובה דמי תיווך בדרך, כי היא עושה את העבודה של התיווך, בסופו של דבר, אבל הסיכון, אם בן אדם לא משלם, אז אנחנו לא נקבל את הכסף חזרה. החברות גם מצאו דרך להתמודד עם זה, זה לא כזה נורא, הם מצאו דרך, מה שהם עושים, הם עושים איזושהי קרן ביטחון. כולם, גם מי שמלווה כסף וגם מי שלווה כסף, שם כל חודש קצת כסף בצד לקרן ביטחון, ואז כשמי שהוא לא משלם, מחזירים למלווה את הכסף בלי הריבית, כמובן, אבל מחזירים לו את ההשקעה הראשונית שלו. כמה בעצם ריבית במקומות כאלו אפשר להשיג? זה תלוי ברמת הסיכון שאתה כאילו בוחר לקחת, כי בדרך כלל מדרגים את האנשים לפי מה, יכולת ההחזר שלהם, אבל דעתי זה בין 4-5 אחוז אם אתה יכול להיות, אם אתה רוצה להיות סולידי, ואולי 8-9 אחוז אם אתה הולך על כאלה עם סיכון יותר גבוה. שברמה האישית בעיניי אין שום סיבה לא ללכת על הסיכון היותר גבוה, כי יש קרן ביטחון. כלומר, המקרה הכי גרוע זה ש... אני פשוט אקבל רק את הכסף שלי חזרה בלי הריבית. בוא ניתן המלצה על חברה כזאת, שוב, בלי שאת מבטיחה כלום, כי זה לא החברה שלך, ואת לא יכולה להתחייב על כלום, שיום אחד הם לא ייעלמו בארץ. יש כמה חברות בארץ, אני עובדת עם בלנדר, אני גם שמעתי על טריה, דברים מאוד טובים. אני מכיר את בלנדר, האמת, פעם אחת בדקתי שם. ברמה האישית אני חייבת להגיד שאני קצת פסימית לגבי הכלכלה בארץ, כלומר זה תחום שאני פחות משקיעה בו, אני יותר מעדיפה את שוק ההון ואת הנדלן חול, בעיקר כי אני חושבת שהולך להיות איזשהו מיתון, וברגע שיהיה מיתון הרבה מאוד אנשים לא יוכלו להחזיר את הכסף, וברגע שהרבה מאוד אנשים לא יוכלו להחזיר את הכסף, גם קרן הביטחון לא תעזור לי, כי בסוף הכסף ששם ייגמר, ו... החברות האלה מתחייבות להחזיר רק עד סכום של הקרן ביטחון, אז... אני אפילו לא חושב שכאילו אולי, זה בטוח מה שיקרה, אני רואה איך אנשים חיים. אני רואה איך אנשים חיים, אני רואה באיזה חובות יש, ואני רואה לאיזה כיוון הכלכלה הולכת. כלומר שהמחירים רק עולים, והריבית במשק רק עולה, אז כל האנשים שלקחו הרבה מאוד הלוואות, והרבה מאוד חובות, ומשכנתאות מטורפות, פתאום יצטרכו להחזיר יותר ויותר כסף כל חודש. ולצערי, הם לא מודעים לזה. וזה ייצור, בעיניי ייצור משבר. אני יודעת שאני פחות אופטימית כשאני אומרת את זה, אבל זו הסיבה שאני פחות משקיעה בתחום, למרות שאני חושבת שזה תחום טוב, אני פשוט חושבת שהכלכלה לא במצב מספיק טוב. יש חברות, אני יודעת שלאלמן אלדובי מוציאים, ולא בחנתי את זה לעומק, אני רק יודעת שזה קיים, מוציאים איזושהי קרן שמשקיעה בהלוואות עמית, אבל גלובלי בכל העולם, ויש פיזור סיכונים הרבה יותר נרחב, אז אפשר לבחון גם את הנושא הזה, לא בדקתי אותו, לא עומד כרגע. אוקיי, עכשיו זה עוד קטע מעניין, בוא נדבר שנייה על אדם הממוצע, שוב, זה קבוצה של יזמים, אבל יש כאן המון שכירים, אין פה עניין שאם את היית שכירה לצורך העניין עד עכשיו, נכון? נכון. אין פה איזה הבדל אם אתה יזם, לא יזם, שכיר, לא שכיר, זה רלוונטי לכולם. להשקיע בעיניי זה רלוונטי לכולם. אני מעבירה קורסים בנושאים של השקעות, אני עובדת גם על מוצר דיגיטלי כרגע, שנקרא ההשקעה הראשונה שלי, ושם אני באמת נכנסת בפוקוס שכמה של אנשים נראה מסוכן ומפחיד להשקיע, הרבה הרבה יותר מסוכן לא להשקיע. לא להשקיע, גם לא לדעת, אבל גם לא להשקיע. כי שאלה שאני נורא אוהבת, ואולי החבר'ה פה יענו, אני מאוד אוהבת לשאול בהרצאות שלי, אם יש מישהו פה שמאמין, שהוא יכול לבנות על כספי הפנסיה שלו, בלבד, כאילו, ולחיות מהם בגיל פרישה. בשום הרצאה שהייתי, אף אחד לא הרים יד. כלומר, פעם אחת זה קרה לבן אדם שיש לו פנסיה תקציבית, ואז כל הכבוד לו, אבל חוץ מזה, אף אחד לא הרים יד. כולנו מודעים שיש בעיה, כולם מודעים לזה שבגיל פרישה,
לא יהיה לנו מספיק כסף. אז כאילו, או שלא תעשו כלום, ואז בוודאות לא יהיה לכם כסף בעתיד, או שתקחו סיכון ותתחילו להשקיע, ואז יש סיכוי שיהיה לכם כסף בעתיד, או יש סיכוי שלא יהיה. אבל אם לא תעשו כלום, בוודאות לא יהיה. המדינה לא תדאג לכם, בפנסיה אין מספיק. על ידי שלכם, זה מצב יותר קשה. אז קודם כל רוב האנשים לא יעשו כלום, כמו שרוב האנשים נגיד יש להם מקור הכנסה אחת בלבד, ואומרים אני מקבל את הכסף שלי כל חודש, אני הולך לעבודה, ואז יום אחד מפטרים אותם, כמו שקרה נגיד לך, למרות שהבנתי אצלך זה היה משהו שכבר מראש ידעת שהולך להיות, הייתי יכולה גם למצוא עבודה אחרת, זה לא עניין, זה בחורה צעירה, אבל מי שזה קורה בגיל 45-50, ולא משנה דרך אגב אם מנכ״ל או זה, זה אפילו יותר קשה, כי יותר קשה למצוא עבודה, אז פתאום אין כלום, הייתה משכורת אחת, יש אפס, ו... יש דמי אבטלה, יש דמי אבטלה. אתם היזמים לא יוצרים את זה, אבל לסחירים יש דמי אבטלה. אבל בדיוק, זה גם הבדל, אבל גם זה נגמר. אבל שיש לך מקור הכנסה אחד, והכי גרוע שאתה לא יודע לייצר עוד כסף ממקומות נוספים, אז אתה בבעיה גדולה, כמובן שרוב האנשים יגידו, אני למדתי בשביל זה להיות תואר שני, תואר ראשון, תואר שלישי, לא משנה מה, אני יודע שיש לי עבודה, אבל זה... ואז זה מכה באנשים. זה לא בטוח בכלום, כן. וזהו, כאילו נתקעים. נכון, לנו יש כיום איזה 8 מקורות הכנסה, וזה פשוט נראה לי הזוי כבר להיות אחרת. כלומר, להיות תלוי רק במקום אחד שיכניס את המשכורת, כאילו, זה נכון שגם אני וגם הוא ידענו שבאיזשהו שלב זה יקרה, ואנחנו רוצים לעזוב, וזה היה, לא ציפינו שזה יהיה באותו יום ובאותו זמן, אבל אני כבר דיברתי עם הבוס שלי בתחילת השנה, ואמרתי לו שאני רוצה לעזוב, וסוכם שאני נשארת רק עד שהם מוצאים לי מחליף. הוא דיבר איתם על להחליף תפקיד, זה לא היה משהו שידענו בוודאות שיקרה, אבל זה גם בגלל שהתנהלנו נכון, ואחד הטיפים הכי חשובים בעיניי לגבי כל מי שרוצה להתחיל להשקיע זה, קודם כל שיהיה לכם כסף בצד למקרה חירום. כלומר, קודם כל, לפני שאתם מתחילים להשקיע, גם מהבחינה הפסיכולוגית, וגם מבחינת התנהלות נכונה. כי כשאנחנו מתחילים להשקיע ומאבדים כסף, פתאום אנחנו נלחצים ומוכרים בלחץ. אבל שנייה, יש לי משהו קטן להגיד. קודם כל, רוב האנשים, נגיד סתם גם מאדם ממוצע, אני אפילו אגיד ממוצע, ברור שיש כאלה שמרוויחים 5-6, יש כאלה מרוויחים גם 20-30, מרוויח 10,000 שקל. ואשתו גם מרוויחה 8,000-7,000 שקל, יש להם שתי ילדים, ובקושי הם צריכים לסיים את החודש. אתה עכשיו נדעת מה להשקיע. מה עם אנשים כאלו? שהם גם צריכים לדעת להשקיע בסופו של דבר, וזה לא בקושי. הם חייבים, זה בסוף עניין של סדר עדיפויות. יצא לי ללוות באמת הרבה מאוד משפחות מבחינת התנהלות כלכלית, גם במסגרת התנדבות וקורסים שהעברתי, לראות הרבה מאוד אקסלים של הוצאות והכנסות של משפחות. כולם, כשהם באמת רצו, יכלו לעשות את השינוי הזה, יכלו להגיד, אוקיי, אני שם כסף עכשיו בצד כל חודש. זה עניין של להגדיר מה הסדר עדיפויות, האם יותר חשוב לי לשלוח את הילדים לשני חוגים, או יותר חשוב לי לשים כסף בצד כדי שאני אוכל לתרום, לתת להם כסף לאוניברסיטה בעתיד. יותר חשוב לי לטוס איתם לחופשה, או לתת להם בר מצווה עוד כמה שנים. לא יודעת, אבל זה סדר עדיפויות כאילו, שחייבים לנהל בשוטף. ברגע שמתנהלים איתו ובאמת יודעים לאן הכסף הולך, ומנהלים את הכסף כמו שצריך, כמעט כולנו מבזבזים את הכסף היום בלי לשים לב. מי שלא עובד עם תקציב ולא עובד, לא עוקב אחרי ההוצאות, הכסף נוזל בין הידיים. אז בואי שנייה נדבר כמה דברים, עזבי, נגיד אני יכול, את אומרת לחסוך כסף לאוניברסיטה, נגיד אני לא רוצה שהילד שלי ילך לאוניברסיטה, אני מקווה שהילד שלי כבר מגיל 10, כבר יתחיל לבנות עסקים, ובגיל 18 שם ממני יהיה יזם, אבל לא משנה. אבל עכשיו נגיד, מה אמי? הוא יהיה שחקן NBA, אשתי אומרת, לא לשגע אותו. אני פשוט בגובה 2.10, אז הילד הוא כבר לחוזון 99, אז אם הוא יעף כדורסל, אנחנו נאמן אותו נכון, זה הדרך הבטוחה ל-NBA. בסדר, אבל את כל הכסף שהוא משקיע בכדורסל אחר כך, הקריירה של ספורטאים היא קצרה. אז אני יודע. שיש לי כסף שיהיה לו לאחר כך. יפה, שילמד להשקיע, אבא שלו ילמד כדי ש... דרך אגב, את לא יודעת, אבל ב-NBA מי שמשחק, הוא לא צריך כסף להשקיע לאחר כך. אני באמת לא בחנתי את הנושא, בגודל 56 לא הייתה דילמה שהייתי צריכה להתמודד איתה. מרוויחים לפחות מיליון דולר לעונה, מי שמרוויח לפחות מיליון דולר לעונה,
הקטע של ההשקעה. השאלה אם הם מבזבזים גם מיליון דולר לעונה, ואז זה לא עוזר. יפה, יפה. יש המון גם שם שהרוויחו מיליון, יפשטו רגל אחרי כמה שנים שהם הפסיקו לשחק. זאת אומרת, שיוציא חצי מיליון דולר לעונה, וחצי מיליון שישקיע אותם. נראה לי עדיין מכובד מאוד. מכובד לגמרי. אוקיי, אז דיברנו שלוש אפיקי השקעה. עכשיו, אני אשאל אותך, לאן בעצם באופן כללי נוזל הכסף להרבה מאוד משפחות שלא שמות לב? עכשיו נגיד משהו בכללי, שאת תמיד להימנע ממנו. האמת שאחד מהמקומות שבקורסים שאני מעבירה אנשים חוסכים הכי הרבה מאוד כסף, זה בשירותים שחוזרים על עצמם. יש כל החברות שאנחנו עובדים איתן, הספקי תקשורת והביטוחים וכל הדברים האלה, באמת יש, ועמלות לבנקים והכל, אני תמיד אומרת לאנשים, חבר'ה, האם אתם רוצים שהמנכ״ל של בזק יקבל עוד 100 שקל לחודש, האם אתם חושבים שהוא צריך את זה או שלכם זה יהיה יותר טוב? האם כאילו למנכ״ל של בנק לאומי אם צריכים את ה-50 שקל בחודש עמלות שלכם, או שלכם יהיה יותר סימפטי מיהיה זה? אז קודם כל אני בעיניי צריכה, אני אומרת שעמלות עובר ושב, באמת אף אחד לא צריך לשלם, אז כל הנושא של עמלות בבנקים, יש אתר ממש ממש מגניב, אמנם זו חברה מסחרית, אבל הם עושים עבודת קודש להגיד לאנשים כמה עמלות הם שילמו וכמה אנשים בממוצע משלמים עמלות באותו בנק. איך הוא נקרא? פיזבק. אני ארשום אותו אם אתה רוצה. תרשמי לי שנייה בצ'אט, אני זה נמצא, או שתמציא בגוגל ושים פשוט לינק בשידור. אני אשים בזה. זה אחד הרעיונות שאני לומד הכי הרבה. כי אני בדרך כלל בא לשיחות, אז אני מכיר את כל התחום של היזמות, פה אני בא לשיחה בתחום שאני לא מכיר, אז לי אישית הכי מעניין השידור הזה, בגלל שאני באמת לומד פה דברים שפחות הייתי מודע אליהם, בוא נגיד ככה. יש לי האמת היא, באתר שלי משהו שנקרא ארגז הכלים הפיננסי, זה ליד מגנט לכל זה, אבל יש שם באמת הרבה מאוד אתרים ששמתי שהם עוזרים לחסוך כסף, וכל מיני איזשהו אתר למשל שנקרא בוררת, שרושם ומתעדכן בכל המנויים של הטלוויזיה, הכבלים, טלפון, סלולר וכאלה. אותה אני מכיר דרך אגב, שימי שנייה לינק הזה, אם את יכולה גם לאתר שלך למיקום הזה. אני אשים גם. אם אנחנו עושים לכל פרסומת, למה לא נעשה לך, את פה המרועיינת. דרך אגב, מפתיע אותי מאוד, שדווקא בשעות צהריים, דיברנו שנעשה את השידור בערב, ותכלס בערב זה בעייתי קצת, ודווקא בשידור צהריים יחסית המון צופים. איפה זה? יש 19 צופים? וואו, איזה כיף לנו. זה 19 בלייב, זה כאילו בטוטל זה מאות, ויש המון שמסתכלים על זה אחרי זה, לא כולם יכולים באמצע העבודה להסתכל. נכון. בסדר, אני כבר בגישה של מה יעשו, יפטרו אותי שוב, כאילו... זה לא, בספק שזה יקרה. מה בספק יקרה? מה, שיפטרו אותי עוד פעם עם זה שאני כאילו לא מגיעה, כי טכנית, תנו לי 30 יום התראה מראש. אני רואה את האתר. מקניב. אני אגיד איזה טיפ לגבי, את שומעת אותי? אנטולי? יש להשתחרר. אוי, נשתחרר, אני עליתי פרש. עכשיו שומעת? כן. נתקע טיפה השידור חברים. שואלים כל הזמן עם תהיה הקלטה? כן, נכון? הנה, את איתנו? כן. יופי, חזרנו, קצת נתקע השידור לפני זה. יש לי שיטה עם כל הנותני שירות, זה די דומה למה שקורה באינטרנט, איך אפשר להוזיל. קודם כל, תבקשו להתנתק. נכון. ואז מתחיל תהליך של למה? למה? כי הציעו יותר זול. גם אם לא הציעו לכם כלום יותר זול. ואתם מרוצים? בסופו שתגיעו למקום ששימו לקוחות, ששם תקבלו את המחיר הכי שווה שיכול להיות, ואז תשארו. נכון? זה בערך התהליך. בקצרה. נכון.
כן, האמת היא שזה נכון, זה... אורה נתקעה, בשידור. באמת הדרך שהיא... שומעים אותה, רואים אותה, אולי עכשיו רק אני לא רואה אותה. מה? אינטר. אני לא יודעת אם שומעים אותי כרגע או לא, זה עדיין ממשיך. אבל בגדול, הדרך שאני הכי אוהבת להגיד לאנשים זה, תקלו, תקצו לאתר של החשבון בנק, תקצו לאתר של הכרטיס אשראי שלכם. הנה, עכשיו חוזרתי, את שומעת? על מה יוצא הכסף, תראו מה ההרצאות שחוזרות. רשמתי לשנייה להתחבא ולהתנתק. כל מי שרוצה לשאול שאלות מוזמן לשאול. מזג האוויר היום גם לא להיט, זה גם לא עוזר. יכולים מקסימום לעשות עוד... יש לי את ההודעה שלי. אני רואה את ההודעה, היא ראתה אותה. שאלות, חברים, אם יש שאלות, אתם מוזמנים לשאול. כל מה שאתם רוצים, שווה לשאול. כי תכלס, אני מכיר המון אנשים שמשקיעים הם כאילו... בכל מיני אפיקים, מחפשים השקעות פסיביות, זה לא קשור שוב לפתיחת עסק, זה משהו אחר לגמרי. באמת דברים מאוד מעניינים, איך אפשר באמת גם להוזיל וגם להשקיע נכון, ואנחנו נחכה לאור שתחזור. אור, תנסי להתנתק ולהתחבר מחדש, ואז זה יעבוד. יופי, עכשיו התנתקה. תתחבא מחדש וזה אמור לעבוד. אתם מוזמנים לשתף את השידור הזה דרך אגב, משפחה, חברים, אני די בטוח שמי שישמע את זה יעזור, לא לומדים את זה בבית ספר, לומדים את זה בחשדניסטים. הנה, חזרנו. זהו, חזר. ראיתי אותך ושמעתי אותך כל הזמן הזה, רק פתאום כשאמרת את זה קלטתי שאתה לא רואה אותי. כן, כן, זה יכול לקרות שוב דרך אגב, מזג האוויר עם על הפנים. אז יום סגררי. איפה היינו? שמת את הלינק לאתר שלך ואת הלינק לביזבק, מה זה אתר הזה? ביזבק? פיזבק זה האתר של העמלות, ושמתי לינק לארגז הכלים הפיננסי שהוא שמש כל מיני כלים כאלה, יש שם איזו אפליקציה נגיד נורא מגניבה של נקראת Easy Save, שאפשר לשים שם החשבונית של הכבלים, של האינטרנט הכל, הם מתקשרים לחברה, הם מתמקחים איתם, אם הם מצליחים לתקם את המחיר, אז הם לוקחים יקב עמלה. אם לא, אז הם סתם בזבזו את הזמן שלהם. אז יש שם כל מיני כלים ודברים כאלה. אספתי הרבה מאוד דברים אינטרנטיים שהם עוזרים לנו להבין קצת יותר איך לחסוך כסף ואיך לנהל את הכסף שכבר יש לנו יותר טוב. אז זה הלינק ששמתי. טוב, שוב יש טיפה ניתוקים. עכשיו בסדר, נכון? שמעת? כן. היה שוב איזה ניתוק שתיים, מה אמרת משפט אחרון? אני אומרת שהלינק ששמתי זה באמת הרבה מאוד כלים ואפליקציות שיעזרו לנהל את הכסף ויעזרו לחסוך הרבה כסף בכל מיני הוצאות שהן בתכלס מיותרות. מגניב לגמרי. טוב, שאלה הבאה. מה הייתה השאלה הבאה? אני מתקש שנייה, אלא אם יש לך משהו מעניין להגיד, לפני שאני אמצא את השאלה הבאה. כשהתחלתי מההשקעות, כי זה תמיד לאנשים שלא מבינים, זה נשמעתי פעם מפחיד. איך הגיבה הסביבה? כאילו, אז לי, מה קשור להשקעות? תפסידי כסף, משהו בסגנון הזה, בטוח. אני בלי... וואו, לחמתין. זה היה באיזושהי מחווה עם באמת כל המשפחה. הבן זוג שלי היה נורא נורא אנטי. וואו, באמת. שזה היה מאוד מאתגר. הוא ובכלל כל המשפחה שלו, הסבא שם עשה איזה השקעה בשוק ההון, הפסיד את כל הכסף. תמיד זה ככה, תמיד. אפילו לא השקעה בעיניי, זה היה אימור, הפסיד שם את כל הכסף, הם התעצבנו, יש להם פחות ירושה עכשיו, בלה בלה בלה. אסור להשקיע אחד וחלק אחד, זה נורא. אז לקח הרבה מאוד זמן לשכנע אותו, שזה מצחיק כי... בתחילת הדרך הוא היה ממש ממש אנטי להשקיע, ולפני כמה ימים כשהבורסה קורסת, הוא מתקשר אליי כזה, הבורסה קורסת, הבורסה הכל נפל, ואני אומרת לו, אוקיי, ובואי נקנה עוד.
ואני כאילו קולטת איזה שינוי מטורף זה עבד מבינם שפחד פחד מוות בשוק ההון, זה שמישהו שיודע להגיד, וואלה, הכל נפל, הנה הזמן עכשיו לקנות. המשפחה שלו לא אהבה את זה, גם אמא שלי בכלל כאילו הייתה נורא נורא אנטי, בסוף עשיתי קורס על שוק ההון, שלחתי אותה לאותו קורס, אמרתי תלכי, זה היה קורס לנשים, אז היא הלכה, הייתה מאוד מרוצה, ומאז היא עברה, אוקיי, זה לא עם מורים, הבנתי מה הולך שם, בסדר, לכי על זה, יש לך את ברכתי. עצרי שנייה, איפה עשית? בואי נמליץ על מקום טוב, כי שוב יש המון מקומות שפחות טובים. יש כמה מקומות כאילו שאני מצלם, אני עשיתי כאילו שוב קורס, אני התחלתי, פה אנחנו נכנסים לצד של כל הנושא של נשים בכסף, אני לא יודעת מה יחס מגדרי אצלך בקבוצה, אבל באמת נשים פחות מתעסקות בנושאים האלה לצערי. אז עשיתי קורס שהוא באמת לנשים בלבד אצל מיכל לבנה. זה ממש קורס בסיס לכל מי שאין לה מושג בכסף בכלל, הוא מעולה. מה? רק נשים? רק נשים. איזה אפליה. נכון, אני מאוד נגד מגדרי. אני אגיד לך את האמת שכרגע אני עוד חודש מתחילה קורס שנקרא ההשקעה הראשונה שלי, שהוא גם רק לנשים. אוקיי. פשוט מכללה שעובדת עם... שהמטרה שלה באמת זה להגדיל את הידע הפיננסי אצל נשים, זה פנתה אליי ורצתה לעשות איתי שיתוף פעולה, ואני בכל מקרה תכננתי להוציא קורס, אז הן מעבירות רק לנשים. זה נורא כיף, אווירה אחרת לחלוטין. אני חייבת להגיד בתור אחת שהייתה אגב בקורסים כאילו רגילים לכאורה, זה אפשר לקרוא לזה בערך קורסים רק לגברים, כאילו ככה או ככה. אז זה לא כזה שונה בעיניי. אז קודם כל... ככה, אבל זה מה שיוצא בסוף. מה שאמר שבסביבה שלך פחדו והזהירו, אז גם כשאני הכרתי את אשתי, היא קודם כל לא ידעה מה אני בדיוק עושה. אז היא כל הזמן כזה בדקה, אם הכל בסדר, כאילו בגלל שלא יודעים, זה שונה קצת, אבל מי שלא יודע ומי שגם... יש כזה פחד, עד שהיא באמת לא ראתה שזה אני יודע מה אני עושה, זה גם לא עניין של כסף אם אתה מפסיד או מרוויח, אלא עניין של ביטחון שאת יודעת מה את עושה. שאת בשליטה ואת יודעת והסיכונים מחושבים, זה אף פעם לא הכל או כלום, וזה מה שאתה יודע לביטחון בעצם. נכון, נכון, ישבתי, בניתי גם תוכנית מסודרת, אמרתי לו מה אתה חושב, מה היה רמות סיכון שאנחנו ניקח, כמה כסף נשאיר בצד שלא יהיה מושקע, כלומר בניתי יחד איתו את התוכנית, וגם עשיתי משהו שאומנם אני לא הכי גאה בו, אבל בדיעבד הוא היה מאוד אפקטיבי, כל פעם כשהיו עליות, הראיתי לו, כשהיו ירידות, לא אמרתי מילה. ואז הוא התרגל לראות זה רק באופן חיובי. בבית את מנהלת כל הכסף את על עצמי, נכון? כן, שוב, יש לו גישה להכל, הוא יודע בדיוק איפה כל דבר נמצא, הוא יכול אם הוא רוצה, הוא בוחר שלו, אבל הוא יכול, ואני דואגת תמיד שהכל גם יהיה על שמו, והכל גם יהיה כאילו בחשבונות משותפים והכל. אצל זה בדיוק הפוך, אשתי יודעת איפה הכל נמצא, רק לא כזה, לא מתעסקת בזה ביום יום. כן, כן, גם הוא לא מתעסק, אבל הוא יודע מה זה קיים, ואם הוא היה צריך להתעסק בזה, הוא יוכל, אז זה בסדר. נכון, בדיוק אותו דבר. יפה, אבל אני בעד שכל אחד באמת יעשה משהו טוב בו, כי כל אחד יש לו יתרונות וחסרונות, ויש כאלו שיותר טובים להתעסק עם כסף, ויש כאלו שיותר טובים לדבר, וכל אחד וזה שלו, נגיד אם אני הייתי צריך זה של... נגיד, מכין אוכל לילד, שוב, זה לא בגלל שאישה, אלא פשוט שאני לא יודע להכין אוכל, אז כולנו היינו מאוד רעבים במשפחה. אני אגיד לך את האמת, בנושא של ההתנהלות כלכלית, אני לא חושבת שזה לוקסוס שאנשים יכולים להרשות לעצמם. מה? כי באיך להתנהל עם כסף, מה קורה בחשבונות בנק והכל, ושוב אני מדברת ככה מהצד של נשים, כי זה באמת קהל שזה יעבוד איתו יותר, אבל מעל ל-90% מהאנשים, יצטרכו לנהל את הכסף שלהם לבד. גיל הממוצע לגברים הוא 80 בישראל, גיל הממוצע לנשים הוא 84. אז יהיו שנים שיהיה צריך ללמודד לבד, ואז השאלה היא, מתי נתחיל לעשות את זה? האם כשנגיע בסביבה טובה ונשאר לבד ונצטרך להתמודד עם התאלמנות או גירושים חלילה, או שפשוט נדע בשוטף וזה איזה בעיה אחת פחות שנצטרך להתמודד איתה בזמן משבר. הבנתי. אז אני גם לא חושבת שזה לוקסוס שלא גברים ובטח לא נשים יכולים להרשות לעצמם לא להתעניין ולא לדעת מה קורה בכלל. יפה.
יפה. דרך אגב, את בטח מפרישה לפנסיה, נכון? בתור שכירה אין לי כל כך ברירה. אז היית מנהלת הכסף שלך לבד הפנסיה? כאילו... לא, פשוט שמתי את זה בברירת מחדל, זה הדמי ניהול הכי זולים שיש, וזהו. איך בעצם, כאילו, אם את יודעת לנהל את הכסף, למה לא בעצם לנהל את הפנסיה שלך לבד, או שזה לא, זה כסף קטן מדי? כי הדמי ניהול כל כך זולים בברירת מחדל, שכאילו כבר לא משתלם זה, שנייה, בקסטייק, עושה לי רעש, הדמי ניהול, כאילו כל כך זולים, רק שתדעו באמת ככה לכולם, יצאו קרנות פנסיה ברירת מחדל, יש היום 4 קרנות פנסיה ברירת מחדל, כל אחד שיש לו קרן פנסיה יכול לעבור אליהם, דמי ניהול הכי זולים, חייבים לתת לכם אותם, אם אתם נמצאים באלמן אלדובי, מיטב דש, יש עוד שתי חברות שאני שוכחת מהן, שהם עושות, כאילו פשוט עשו בגוגל קרן פנסיה ברירת מחדל, תיכנסו לאתר של משרד האוצר, רשום שם בדיוק איזה חברות נותנות איזה דמי ניהול, אם אתם בקרן פנסיה באחת מהחברות האלה, פשוט תבקשו לעבור לדמי ניהול הזולים יותר, וכאילו תחסכו מאות אלפי שקלים עד לפנסיה שלכם. זה. במחירים האלה לא משתלם לי לנהל את זה לבד. אבל איך זה בעצם קרה? כי יש את הפרסומת של אלמן אנדובי, שאומרים זה הקרן פנסיה של כחלון. אני לא יודע איך זה בדיוק קרה, שזה נראה כאילו כחלון זה הפרזנטור שלהם. כחלון לא הפרזנטור, למען האמת מי שדאגה לזה זה יותר דורית סלינגר. שהייתה מפקחת על הביטוח בשוק ההון, איזו שקדמה את הנושא הרבה מאוד, אבל קרן פנסיה ברירת מחדל, כולם יודעים שדמי הניהול בפנסיה נורא נורא גבוהים, ועושקים אותנו ולוקחים לנו את הכסף, בלה בלה בלה, כולם שומעים את זה, אז מה שהמדינה עשתה, היא עשתה איזשהו מכרז ואמרה, זה ברירת מחדל, כל מי שמצטרף, והוא לא בוחר איזושהי קרן פנסיה, נבחרת עבורו הקרן פנסיה ברירת מחדל, שהיא מדמי ניהול זולים יותר, כדי לייצר איזושהי תחרות בשוק. כי יצר מצב שדווקא עובדים הכי חלשים במשק, מי שהרוויח מינימום, שילמו את הדמי ניהול הכי הכי גבוהים שיש. אז גם ככה בקושי היה להם כסף, וגם הם שילמו הכי הרבה. ברירת מחדל, אתם לא צריכים להיות בחברה גדולה, אתם לא צריכים להיות בצהל, אתם לא צריכים איזה תנאים מיוחדים, כולם יכולים לעבור. כדי לייצר תחרות. מה שעצוב תמיד, שמי שמרוויח הכי פחות, הוא גם הכי פחות מבין בכסף. וזה גם אלו שבדרך כלל הכי... כן, וגם אלו שתמיד מחכים לכל מיני נושאים, הם גם אלו שנופלים הכי הרבה בכל מיני נוכלויות. נכון. כי הם מחפשים את ה... את יודעת, את ה... לא סתם אומרים שהלא וכל האלה זה מס לעניים, כי הם לא מתנהלים עם הכסף, ואם הם לוקחים את הכסף של משקיעים לקנות כרטיסי לוטו והימורים כל שבוע, והיו משקיעים אותו, יכול להיות שהיה להם כאילו הרבה יותר... כסף בפנסיה מאשר יותר סיכוי לזכות בלוטו. שנייה, אור, טיפה נעלמת לנו שוב. גם אתה נעלמת לי. שנייה, נעלמת, מישהו שמעו אותנו טוב עכשיו, או שרק אנחנו לא שומעים אחד את השני? אני אפילו לא יודעת. עכשיו שומעים טוב? אני שומעת אותך בסדר. טוב, אז קודם כל אנחנו נתחיל לדעת לסכם, קודם כל היה עד עכשיו מעניין מה, שיש המון דברים שלא ידעתי אותם. אה, זה בוא כן. בואי שנדבר, קרן השתלמות, מבינה בזה קצת? כן, לי שני כתבות שפרסמתי לא מזמן באתר שלי על קרן השתלמות. אז את מבינה בזה. אני יודע שדמי ניהול בקרן השתלמות זה חלק אחד, והצועה שעשתה הקרן זה חלק אחר, ותמיד... לא, אז בבקשה, שלא יעבדו עליכם, בבקשה. לחלוטין שלא יעבדו עליכם, כי זה חלק מטורף, כאילו, קודם כל, כל מי שלומד את הבסיס של הבסיס של שוק ההון, ואולי בלימודי כלכלה למדת את זה גם, אין תשואות העבר בעידות על תשואות העתיד. נקודה. האמת? אז מה שמטריף אותי זה שכל חברה שתלך אליה, כל אחת מהחברות של הקרנות השתלמות, כולן מובילות. הלכת פעם לחברה שלא הראתה לך איזשהו גרף שהן מובילות, שהתשואה שלהן מובילה? נכון, וגם לא. עמי, שנייה, יש מישהו בדלת, אני משתה מהסלון, כי אין לי אינטרנט במשרד, אז זה בתנאים קשים, שנייה, ממש תיכנסו רק. אז אוקיי, אז קודם כל נקודה טובה שלא חשבתי עליה, שבאמת ההצעות של העבר לא מעידות על העתיד, זה כמו שלא אומר שאם תשים בקזינו כל פעם שחור,
בגלל שיצא קודם שחור, יצא לך עכשיו שחור. לחלוטין, לחלוטין, נכון? נגיד, אנשים אוהבים להגיד, אלטשולר שחם, הנה, תראו, הם מובילים בחמש שנים האחרונות, אלטשולר שחם, הכי מדהימים. לא. הסתכלתם מה קרה לפני שש שנים, הם היו בתחתית. אז מה נראה לכם שזה אומר? זה לא אומר כלום. גילוי נאות, עברתי לאלטשולר שחם לפני חצי שנה, בגלל המלצה, ותכלס, הצורה שלהם, מה שאמרתי, הייתה על הפנים. אני לא עושה את פרסומת רב, פשוט זה מה ש... כלומר, זה לא הייתה תשואה כמעט, זה היה אפס. זה נכון, אבל התשואות של כולם ירדו עכשיו, כי כל השוק ירד. מה, כל השוק ירד? זה הפעם עוד השמונה. אוקיי, אז עכשיו שאני עובר לניהול אישי, ל-IRA, אז אין בעד שהוא ישך ה-IRA, שק במיטב דש, ועוד כמה חברות. ב-IBI גם, וכאלה כאן. אבל הם לא חוזרים אליי, השארתי להם ליד, ליד חם, אף אחד לא חוזר, לא חבל על הכסף של הקמפיין, פסגות עשו קמפיין עכשיו. קמפיין, לקיים השתלמות. אתה משאיר ליד, אף אחד לא חוזר. וואלה. זה הזוי כאילו, כמה אתם משקיעים בזה? את זה אני לא מכירה, אלא הם בדרך כלל די חזרו, אבל... בגדול כאילו, אם אדם מסתכל על פרמטרים של איפה להשקיע קרן השתלמות, אתה אמרת תדמי ניהול, אבל זה אפילו לא הדבר הכי חשוב. הדבר הכי חשוב זה המסלול. במה אתה משקיע, במה קרן השתלמות מושקעת? מנייתי גם וגם או סולידי, נכון? יש שלושה מסלולים בדרך כלל. יש הרבה יותר משלושה, כלומר, בכל חברה יש לה את המסלולים שלה, אז יש כאלה שמשקיעות יותר במניות חול, ויש כאלה שמשקיעות יותר במניות בארץ, ויש כאלה שיש להם הרבה יותר מסלולים, יש גם מסלולים לפי ההלכה, שהצעות בהם קטסטרופה, אבל אלוהים כאילו איתם. אז יש באמת כמויות מטורפות של מסלולים. אני אצטער, זה באמת קיים, כאילו, יש מסלולים שקיים, חותמת כשרות. זה בגלל שהמסלול קשר, הדמי ניהול יותר גדולים, כי צריך משגיח כשרות. לא, הדמי ניהול הם אותו דבר, כאילו, את הדמי ניהול אתה מתמקח כאילו מראש, ואז אומרים, תבחר איזה מסלול אתה רוצה, אבל כאילו, זה לא משתנה כל כך לפי המסלול שבחרת. אז... בניחה שהדמי ניהול יותר אותו דבר, אני לא יודעת, קיימים כאלה, זה מושך קהל מסוים מן הסתם, אבל באמת מה שהכי חשוב זה המסלול, ובגדול, לגבי קרן השתלמות ספציפית, בגלל שא' היא מושקעת לטווח בינוני ארוך, כאילו זה מינימום 6 שנים, מהרגע שעשית אותה, הכסף נעול, וגם בגלל ש... הדבר הכי הכי טוב שיש בקרן השתלמות, זה הפטור ממס. יש לך פטור מצד אחד ממס הכנסה, עבור כספים שאתה משקיע בקרן השתלמות, אבל יש לך גם פטור ממס רווחי הון. כל השקעה אחרת שתעשה בשוק ההון, כל השקעה אחרת, תשלם 25% על הרווחים שאתה מקבל. אוקיי? זאת אומרת, הרווחתי 100 שקל, אני מקבלת 75, 25 המדינה לוקחת. בקרן השתלמות, עד 18,000 שקל בשנה, אני פטורה לחלוטין מלשלם את זה. זה לא מדויק אבל. למה לא? כאילו זה 18,040, לא זוכר בדיוק את המספר, אבל זה 18,040. לא, אני נרגיש מפריש בשנה את המקסימום האפשרי לקרן השתלמות, זה 18,500 בערך, כבודו עצמאי, אולי זה שונה יותר לעצמאים, אני לא יודע. ואם אני אפריש יותר מזה, אז אני ארוויח, לא יודע איך זה מחושב, אבל אם אני אפריש יותר, לא יהיה לי את הפטור הזה. נכון, אני אומר, את הפטור הוא עד 18,000 בשנה. שוב, אל תפוס אותי במספר בדויק, זה 18,000. כן, לא נכון, רק בדקתי, אמרתי ואני טעיתי. לא, לא, אבל אתה יכול להפריש גם 20, בתור עצמאי, גם 20 ו-30 אלף, עד 18,000 תקבל את הפטור, מעבר לזה לא תקבל. אבל שנייה, משהו קטן, את הפטור, הדוח של סוף שנה, כן, אני אקבל, אבל אם יהיה, נגיד, השנה... לא רק בסוף השנה, זה עוד טעות של עצמאים. עוד פעם, עוד פעם? הפטור הוא כל השנה... זה טעות של עצמאים להתייחס לזה רק בסוף השנה. לא, ברור שכל השנה הפטור. אפשר לפזר את זה. נכון, אפשר לפזר את זה. רוב העצמאים פשוט בסוף השנה שמים כאילו את כל את הכסף, כי גם אתם יכולים להזדקות על זה. אני מעדיף לעשות את זה בסוף שנה מתאמן נוחות פשוט, כאילו, כי אני מגיע לסוף שנה, נגיד לפני שנתיים לא היה לי את ה-18,000 לשים בסוף שנה, קנינו דירה, לא היה לי כסף נזיל, שמתי פחות. אבל סתם, זה עניין של התנהלות, זה לא באמת משפיע על הרווחים הרי, נכון? כאילו חוץ משאתם אחרי זה בשנה. זהו, תראה, בגדול זה כן משפיע, היו הרבה מחקרים שהראו את זה, ככל שהכסף יש לו יותר זמן לעבוד,
ואני מדבר בשנים, הוא ברור. יכול לעשות יותר כסף. אז עשו איזה מחקר שבחנו, כאילו, אם מישהו שם את הכסף פעם בחודש, אם מישהו שם כאילו בסוף השנה, אם מישהו שם בתחילת השנה, ויצא שמי ששם בתחילת השנה, כי לכסף היה יותר זמן לעבוד, בטווח הארוך הרוויח יותר, כי לכסף היה יותר זמן לעבוד. את צודקת, תקשיבי, הבאת לי עוד טיפ. אבל אני האמת התחלתי להגיד טיפ אחר, לגבי המסלול בקרן השתלמות. בגלל שיש את הפטור ממס רווחי הון, עדיף ללכת על מסלולים בסיכון גבוה. וזה גם כאילו חורה לי בעיניי שקוראים לזה סיכון גבוה, כי זה מרתיע. אבל מסלולים שהם יותר מנייתיים. למה מסלולים יותר מנייתיים? כי במניות מרוויחים יותר. יש סיכוי להפסיד יותר, אבל גם מרוויחים יותר. עכשיו, השקעה אחרת שתעשה, אם נגיד יש אנשים שיש להם גם תיק השקעות בבנק, או פוליסת חיסכון, או כל מיני דברים אחרים, אם הם שמים את זה, אם הם שמים נגיד שם חצי חצי, ובקרן השתלמות נגיד גם חצי מניות, חצי סולידי, וגם בפוליסת חיסכון, ששם יש מס, גם חצי מניות חצי סולידי, זה לא אידיאלי, כי בסוף אני רוצה להרוויח את המקסימום שלי בקרן השתלמות, כי אז הפטור שווה לי הרבה יותר. אם הרווחתי 100 שקל או 1,000 שקל, הפטור ממס שווה לי הרבה יותר כסף. אז עדיף לי נגיד לשים את כל הכסף שלי בקרן השתלמות במניות, ונגיד את כל הכסף בפוליסת חיסכון או בתיק השקעות אישי באג"ח. כי שם אני אשלם מס, אבל אני אשלם מס נמוך יותר, כי באג"ח מרוויחים פחות, ובמניות, בקרן השתלמות, אני לא אשלם מס בכלל, אבל שם אני ארוויח יותר וזה יהיה שווה. אני מקווה מאוד שזה. בעיקרון מי שמשקיע, מי שכאילו לא מתקדם, נגיד אני לצורך העניין, כן, השתלמות שלי זה סוג של הפנסיה לצורך העניין, אני לא קורא זה פנסיה כי אני לא מתכן להגיע לגיל פנסיה שאני צריך פנסיה, אבל זה משהו לטווח ארוך, אז תמיד אתה כאילו, השוק, אמרת הרי, השוק תמיד הוא הולך כלפי מעלה, נכון? לטווח ארוך. לטווח ארוך, אז אם אתה משקיע לטווח ארוך בגלל השתלמות, אתה חייב לשים את זה במניות. כן. אני זוכר שבא אלינו הזה בחור מעל של שחם, והוא שאל אותנו על זה, ואשתי אמרה, תשים באמצע, אמרתי לו, אמרתי, תקשיבי, זה לא נכון, זה לא חכם לעשות את זה, כי היא אמרה, לא, זה סיכון גבוה, נעשה לו, זה לא משנה, אנחנו אפילו יכולים למשוך את זה בשלוש שנים הקרובות, גם אנחנו רוצים, והיה ממש ויכוח, ואשתי עוד מבינה בכסף, היא לא שהיא לא מבינה, יש שם, אשתי מגיד מבינה יותר טוב מ-80% מהאנשים, והסיכון הגבוה הזה, כי הם לא מבינים על מה מדובר, זה בעצם מרתיע אותם מלהרוויח יותר. לחלוטין, זה הכי נורא בעיניי כשזה קורה בפנסיות. כי מי שבוחר מסלול סולידי בפנסיה, והוא צעיר, הוא אידיוט. והסוכנים שמאפשרים להם לעשות את זה, בלי להסביר להם מה המשמעות, הם פשוט פושעים בעיניי. כי כאילו, השוק תמיד עולה, אם אתה תמיד תסתפק בצורות של 2-3% לשנה, שזה הצורות שתקבלו במסלול הסולידי, במקרה הטוב, אתם לא תספיקו להגיע לכספים בפנסיה, כשאתם יכולים ללכת לכיוון המנייתי, שמדובר על 9-10% לשנה. זה הפרשים של מאות אלפי שקלים. לגמרי. אם תחטטו בהשפטות בגיל פנסיה, או שיהיה לכם סכום סביר לחיות. לגמרי. אני אומרת, הוויכוח על דמי ניהול זה בסדר, יותר קריטי להבין בנושא של המסלול, כי המסלול הרבה יותר חשוב. אני אישית גם עמדת בהתחלה מאוד בגישה של המדדים, לא, יש שתי גרסאות, יש ניהול אקטיבי, שבהם מי שמנהל לנו את ההשקעה, הוא בוחר איפה להשקיע בכל רגע, ויש את הגישה של בוא נשקיע פשוט בשוק, בכל השוק, נשקיע בתל אביב 125 או ב-S&P 500 וכאלה, ונשקיע בממוצע של השוק, כשהממוצע של השוק הוא 9-10% לשנה, אז בוא נסתפק בממוצע, הוא מצוין. אז אוקיי, קודם כל זה אחלה טיפ, עכשיו בואו נדבר טיפה על דמי ניהול, שזה גם חשוב, כי זה גם אחוז מסוים. יש כל מיני דמי ניהול לכל מיני סכומים, יש לי יותר כסף, אני אשלם פחות דמי ניהול. כמו בכל מקום, חוץ ממס הכנסה, שיש לך יותר כסף, אתה משלם פחות אחוזים. מס הכנסה זה הפוך, אבל אין מה לעשות. אז בואו נגיד נדבר על סכומים של בין 50 ל-100 אלף, ובין 100 אלף ל-200 אלף, שזה בואו נגיד כן השתלמות של הרבה מאוד אנשים בטווח הזה. אחד היתרונות הנוספים של להשקיע במדדים, או זה נקרא השקעה במדדים או השקעה פסיבית, או מסלול פסיבי, זה שזה גם יותר זול. כי למנהלים אין משהו לעשות, הם לא מתאמצים עכשיו להתחיל לחפש, הם פשוט אומרים, אוקיי,
זה ה-500 חברות משקיעים בהם, וזהו, לא... אבל אף אחד לא מחפש, גם כשאתה משקיעים לך אקטיבי, זה אתה ועוד 200 איש. נכון, אבל הם עדיין משקיעים, יש להם אנליסטים, יש להם אנשים שבודקים מה קורה עם השוק, הם בוחנים כדי להשקיע, לא לך באופן אישי, אבל כן יש. כן, אבל זה לא משנה אם יש שם 5 אנשים או 50,000 איש, זה עדיין יהיה אותו אחד שיעשה אותה עבודה. זה לא אחד, זה לא בן אדם אחד. לא אחד, הכוונה, ההשקעה של הזמן היא תהיה אותה השקעה. הבנתי, אבל... לא בהכרח, כי ככל שיש לך יותר כסף, אתה יכול לעשות גם יותר פיזורים, ובכל מבחון יותר דברים. העניין הוא שברגע שאתה הולך על כיוון של מדדים, אין אפילו בן אדם אחד שעושה את זה. כלומר... סך הכל, אתה אומר להם, אתם משקיעים במדד, זהו, אתם תשקיעו לי בכל השוק, אל תשקיעו לי עכשיו בזה. ואז הם לוקחים מניות גדולים יותר. מה זה אומר, בואי, מה מומלץ לבקש להתמקח? בגדול, הקרן שלי היום יש לי 0.35. 0.35, זה נראה לי אפילו, זה גבוה יחסי, אתה ב-IRA. לא, לא, הסכום שיש לך שם גבוה יחסית, בגלל זה הדמי ניהול יחסית. אני חושב שקיבלתי את זה כשהיה לי משהו כמו 80 אלף בקופה, משהו כזה. וואלה. כן, ובאמת איך שעשיתי את זה, זה בשיטה שאתה אמרת, אני רוצה לעזוב במקום אחר, מציעים לי יותר, והראו אותי לשימור לקוחות, ואז נתנו לי את התנאים היותר טובים. אגב, שוב, זה לא איזושהי המלצה, אבל מי שכן רוצה את הכיוון של... השקעות פסיביות, יש בית השקעות היום שנקרא אינטרגמל, שהוא משקיע אך ורק במדדים, והזמן ניהול שם 0.35 לכולם. כאילו, בלי להתמקח, בלי לריב, בלי שום דבר. עכשיו נשאר עוד משהו. לא המלצה, לא זה, תחקרו, תבדקו, כל ההתנצלות לא יועצת לסוף. שנייה, אבל שאלה, וזו שאלה עכשיו שחיפשתי, אני אמר פעמים שיש לי לפחות קצת זמן מבחינת דברים לנהל, אז אני לפעמים, חצי מהזמן אני משתדל ללמוד. אז תמיד יש לי כזה רשימה של דברים שצריך ללמוד, אין סוף הרי דברים שאפשר ללמוד, במיוחד שאתה מנהל עסק וגם יש דברים להתעסק, אז יש לי כזה רשימה ואז אני לומד. ואז התחלתי לחפש IRA, הגעתי למיטב דש, זה פה שם, והגעתי לכל מיני כאלו חברות קיקיוניות, למה קיקיוניות? כי אני לא רואה אותם בטלוויזיה הפרסומת, לא שומע אותם ברדיו. Okay. עכשיו הבאת איזה שם שנקרא, איך זה נקרא? אינטרגמל. אינטרגמל. אין כן. סיכון, אין סיכון נגיד להשקיע עם חברה כזאת שהיא פחות מוכרת, שהיא פחות מוכרת, כי אני אפילו לא מוצא אותה בגוגל. מה? איך אתה לא מוצא אותה? קיימת בגוגל? אינטרגמל? כן. באנגלית? לא, בעברית אני רושמת. בואי שנייה נחפש, הנה מצאתי, לא. מוריד וסט. לא, זה פרסומת, המורים. מצאתי אינטרגמל, קופות וצורות. עכשיו... הם משקיעים רק במדדים. אני הבנתי, אבל אין סיכון ללכת על חברה שפחות מוכרת בקטע הזה? תראה, כל השקעה שאתה הולך אליה בשוק ההון, אתה רוצה להשקיע דרך מישהו שנמצא תחת הפיקוח של הרשות לניירות ערך. נכנסים לאתר של הרשות לניירות ערך, בודקים איזה בתי השקעות נמצאים תחת פיקוח, אם הם שם, מעולה. אם לא, אל תשימו את הכסף שם. הרבה מאוד אנשים שנעקצו כששמו את הכסף בכל מיני מקומות, תשקיעו רק במקומות שנמצאים תחת פיקוח. נקודה. מדהים. תקשיב, חסכת פה לאנשים המון כסף. אם אינטרגם לא מתפרקים, אז הכל מצוין. הם עדיין יכולים להתפרק, הם עדיין יכולים לפשוט רגל. זה לא אומר שאין את הסיכון הזה. אבל הסיכון שהם יגנבו את הכסף, הוא הרבה יותר נמוך כשהם נמצאים תחת פיקוח שהרשות לניירות ערך. וזה תכלס, זה תכלס לא קשור, זה בכלל לא קשור אם הם גדולים או קטנים תכלס, אני חושב על זה בשיטת הרגיל. ואם הם קיבלו את האישור, אז כן, בכלל היה איזשהו שינוי בכל הנושא של המדדים הפסיביים בישראל, כל התעודות סל הפכו לקרנות סל, אני לא אכנס למה זה בדיוק אומר, אבל זה אומר שיהיה הרבה יותר תחרות בתחום, ולכולנו נוכל להרוויח הרבה יותר מהסיפור הזה. אז קודם כל שמתי לאינטרגמל לינק, מי שרוצה שם גם כן השתלמות. באמת, לא המלצה רק, וידעת אתכם שקיים דבר כזה? לא, טוב לדעת, כי כל אחד יעשה את השיקול שלו. קחו את זה לחשבון, זה לא יודע המלצה, שם אין לה אחוזים וגם לא יהיה לה אחוזים סביר להניח. נכון. מישהו שאל מה לגבי קופות, אבל אנחנו עוד 10 דקות נסיים, כי זה כבר מעניין, אבל כבר ארוך, מה לגבי קופות גמל להשקעה, שאין לי מושג מה זה קופת גמל דרך אגב?
קופת גמל להשקעה זה מוצר שגם בזמנו משרד האוצר הוציא. משרד האוצר גם יודע שלא הולך להיות לנו מספיק כסף בפנסיה, זה לא רק תחושת בטן שלנו, גם משרד האוצר יודע את זה, ולכן הם החליטו לתת לנו איזשהו תמריץ לחסוך יותר כסף לפנסיה. איך הם החליטו לתת לנו את זה? על ידי הטבות מס. מה שקופת גמל להשקעה נותנת לנו, זה אומרים, אתם יכולים לשים כסף עד 70 אלף שקל בשנה, זה נזיל בכל רגע, תוציאו את הכספים אם אתם רוצים, תשתמשו בזה מתי שאתם רוצים, אבל אם תשאירו את זה עד גיל 60, ובגיל 60 תמשכו את זה כקצבה חודשית, אז תקבלו פטור ממס רווחי הון. כאילו, אז לא תשלמו את 25% מס. זה מה שזה נותן. אז מי שרוצה קופת גמל... מה ההבדל בין זה לפנסיה בעצם? שפנסיה זה לא נזיל, וזה גם לא רשות, זה חובה. הבנתי. אז עכשיו, המוצר הזה של קופת גמל להשקעה, היא, הרבה מאוד אנשים משתמשים בזה כאילו איזשהו מוצר חיסכון או מוצר השקעה קיימת. היתרון העיקרי שלו זה באמת שיהיה פטור ממס, אם תחליטו לזה. אז מי שרוצה להבות לעצמו את הפנסיה, זה פתרון מעולה. מי שרוצה דברים אחרים, לא יודעת, זה לא בהכרח המוצר הכי טוב. אם יש לכם אופציה לקרן השתלמות, אני חושבת שקרן השתלמות זה הרבה יותר עדיף. כי יש יותר תחרות בקרנות השתלמות, זה מוצר עם יותר ותק, אפשר לעבור, היום עם קופות גמל להשקעה אי אפשר להעביר מחברה לחברה, בקרנות השתלמות כן אפשר לעשות את זה, יש דמי ניהול יותר נמוכים בקרנות השתלמות, אז אם אתם שכירים, תשארו עם קרן השתלמות, בעיניי. אם אתם עצמאים, תשארו עם קרן השתלמות, כי אז אתם יכולים לעשות שם מה שאתם רוצים, אם אתם שכירים, תתאמצו ותתעקשו שיהיה לכם קרן השתלמות. לא דיברנו על זה. לא, באמת קופת גמל להשקעה ותשאירו את זה עד הפנסיה, כי אחרת אין בזה איזשהו יתרון מיוחד, זה סתם דמי ניהול גבוהים. אני אגיד משהו לגבי קרן השתלמות, עצמאי שמעביר כסף לקרן השתלמות, אף אחד לא מעביר לו תוספת. שכירים זה המעסיק מעביר 7.5% ומי שחוסך, כאילו העובד, 2.5%. נכון. שזה מטורף כאילו, זה אומר. מה? זה אחלה דיל לשכירים, כן. זה אחלה דיל, והייתי שכיר, לפני שהתחלתי עצמי, הייתי שכיר בישרוטל, ולפי הסכם, כאילו, אחרי שנתיים שאתה שמה, מתחילים להעביר לך קרן השתלמות. עכשיו לא קיבלתי אותה דרך אגב, וזה מה זה כיף היה, כי זה כאילו כסף שפתאום הגיע משום מקום כזה, את יודעת. נכון, אני תמיד אומרת לשכירים כאילו, שבדיוני שכר, שאם מציעים להם לבחור או עלה של 10% או קרן השתלמות, תבחרו קרן השתלמות. זה יותר טוב, נקודה, כאילו, יש לזה פטורים ממס, זה אם אתם בכל מקרה הולכים לקחת את הכסף הזה לחיסכון כלשהו, זה החיסכון הכי טוב שאתם יכולים לקבל, זה החיסכון הכי טוב שקיים היום, קרן השתלמות, כי שוב, יש פטור גם ממס הכנסה, וגם מס על הרווחים, אז גם קיבלנו שני פטורים ממס, וגם השקענו את הכסף לטווח הארוך, אין, כאילו אם אתם עצמאים ואין לכם קרן השתלמות ואתם חושבים איפה להשקיע, שם, נקודה. לא יהיה לכם משהו יותר טוב. יפה. טוב, אז קודם כל, תודה רבה, יש לי מסקנה אחת מהשידור הזה. כן. אם אתם משקיעים לטווח ארוך, תשקיעו בסיכון הכי גבוה, כי השוק תמיד עולה למעלה, וזה לא צריך את אורו שתגיד, זה פשוט מסתכלים על נתונים של השוק ב-50. כן, הם מספרים אותו סיפור. עוד פעם? אני אומר, כל הנתונים ההיסטוריים של כמעט, של כל השווקים מספרים את אותו דבר. כאילו, הכל, בסוף זה עולה. בסוף זה עולה, אז מי שמסתכל קדימה, משקיע טווח ארוך, כדאי להשקיע בסיכון גבוה, ומי שמפחד סתם מפחד, מחוסר ידע, אז תלמדו כאילו, כי בסופו של דבר אתם עובדים כל כך קשה, מה זה אתם עובדים? כולנו עובדים, גם אור, אם היא עושה מחקר, היא עובדת, אבל כדאי מאוד לנהל את הכסף בצורה נכונה. ואני יכול להגיד שאחרי השיחה הזאת, אני אשקיע יותר זמן, שלא משנה אם אני ארוויח מיליון דולר, אני צריך לדעת איך להשקיע את זה נכון. אז זה לא שאני מבזבז בזה, אבל עוד 2% או 3% שאני יכול להרוויח בכל דבר, זה משמעותי, כי זה כסף. זה מאוד משמעותי, ושוב, אנחנו עובדים כל כך הרבה שעות בשביל הכסף, בואו נשקיע כמה שעות בשביל שהכסף יעבוד בשבילנו. לגמרי. נראה לי לחלוטין הגיוני. יפה, וזהו, מי שרואה את זה עכשיו ושאלו אם יש, שידור חוזר כמה פעמים, כנראה היה מעניין והגיעו באמצע,
אז יש שידור חוזר, סתם, השידור חוזר פשוט נשאר בעמוד, וזה יגיע גם ליוטיוב, ואולי אורה אחרי זה תשלח את זה מתישהו גם תעלה את זה ליוטיוב שלה, ממותג עם האופטימית, תראו את זה, אבל זה יישאר בעמוד של החשדניסטים. יש לך משהו, חוץ מתודה רבה קודם כל שבאת, אחרי שניסינו כמה פעמים. תודה רבה שהערכתם אותי. היה ממש ממש מעניין, ואני יכול להגיד שאם אני צריך להגיע להתייעצות כלכלית בקטע של השקעות, אני קודם כל מתקשר אלייך ושואל אותך. ואז אני אבוא ואגיד לך את מה שאני אומרת לכולם. מי נגד מי? אסור לי לתת ייעוץ בנושא השקעות, זה עבירה שמשמעותה כלא, ואני לא יודעת כמה ג'ינג'יות ילך להם טוב שם, אז אני לא בוחנת את זה. אבל שנייה, בואי שנייה נעשה לך גם פרסומת, כי באמת את יודעת מה את דברת, גם עוד פעם, זה לא משנה אם תפסידי, זה תראו לי כל מה קורה בשוק, את בונה עכשיו קורס דיגיטלי באיזה תחום בסופו של דבר, מה המטרה של הקורס הדיגיטלי? יש כרגע קורס שאני מעבירה, שצר לי למין הגברי, הוא כרגע לנשים בלבד, הוא מתחיל בינואר, שהוא נקרא ההשקעה הראשונה שלי, וזה גם אותו קורס. מה? הוא כבר מלא או שאפשר עדיין להירשם? אפשר עדיין להירשם, נשארו עוד כמה מקומות למיטב ידיעתי, מתחיל בסוף ינואר. תשימי לינק. אני אשים לי כל מעט, והקורס שאני מתכננת לעלות כדיגיטלי, אני רק צריכה להתגבר, אני מקווה שאתם חושבים שאני מצטלמת טוב, כי אני צריכה להתגבר על הפחד הזה ולהתחיל לצלם את התכנים, ולעלות אותו כדיגיטלי, זה אותו קורס, ההשקעה הראשונה שלי לכל מי שיש לו קצת כסף בצד ורוצים להתחיל להשקיע ולא יודעים איך, זה קורס שמתמקד באיך להתגבר על הפחדים של להשקיע, איך לצבור את הידע שצריך בתור משקיעים, ואיך לדעת מה לבחור מתוך כל האופציות ההשקעות שקיימות כיום. לא תכנים שאני מכירה ממקומות אחרים בארץ, וכאילו, שוב, אין הנחתו מעיד על יסתו, אבל קיבלתי הרבה ביקורות חיוביות על הקורס הזה, הרבה מאוד אנשים התחילו להשקיע בעקבותיו, אז מאוד מקווה להעביר את זה לדיגיטלי בקרוב, ואז... מה אמרת שהפחד שלך בדיגיטלי? לא שמעתי קודם. שמה? אמרת שוק של פחד יש לך בדיגיטלי משהו, אמרת קודם. להצטלם, אני לא אוהבת להצטלם. אבל פה עכשיו בשידור. נכון, אבל הכרחת אותי. השנייה, מזמתי אני כנראה לא אעשה את זה. שנייה, שידור, זה פעם ראשונה שבאת לשידור כאילו ולא רעיון בכל? לא, הייתי בזה, דווקא לא מזמן, כאילו לפני כמה ימים עלתה בכלכליסט כתבה שדיברתי על הכנסות פסיביות, ודווקא ראיתי שהצטלמתי סבבה. אני... לא יודעת, לא כל זה נוח לי, אבל אני אתגבר על זה. אם את רוצה בסופו של דבר להיות את הסוג של מומחית בתחומך, אין ברירה, כאילו, את חייבת לחשוף את עצמך. נכון, נכון, בסדר, אני אצא מאזור הנוחות, אין ברירה. מגניב. טוב, אז תודה רבה, תודה רבה לכולם. שידור חוזר בעמוד ויעלה גם ליוטיוב, וסיימנו, חכי שנייה, נסגור את השידור ואגיד לך תודה. אני אתן לך הקלטה טובה, תביא, אני אעלה את זה גם ליוטיוב שלי. אין בעיה, אני רואה פה שנייה איך מורדים את זה פשוט מהפייסבוק, שנייה אני אסיים, אז ביי לכולם, שאלות, אם יש לכם עוד שאלות ואתם לא משתור חוזר, אתם מוזמנים לכתוב, ואם אורה תראה את זה, או שאני אתאג אותה, אני אתענה לכם, נכון? כן, כן, כמובן, אני חצי מהיום בפייסבוק. ביי, תודה.